אבן נשמטת מקצה הגג חולפת על פני חלון שגובהו 1.05 מטר במשך 0.1 שניות כמתואר בתרשים. מהו המרחק h שבין קצה הגג לתחילת החלון? אז מה יש לנו כאן? נתונים. אם כתוב שאבן נשמטת, זאת אומרת שהמהירות התחלתית שלה שווה ל-0. דלתא y זה גובה החלון, הנה סימנתי אותו, זה דלתא y מסומן בצבע הכחול, זה 1.05, והזמן שבו גוף עובר את האבן עוברת את המרחק גובה של החלון הוא דלתא t שהוא 0.1 שניות. המטרה שלי למצוא את ה-h, מרחק מגג עד לקצה עליון של החלון. ממה מתחילים? מתחילים תמיד שאלות של קינמטיקה ממשוואת מיקום זמן. משוואת מיקום זמן, אני מזכיר, x שווה x0 פלוס v0t פלוס at בריבוע חלקי 2. אז אני כרגע מסתכל על קטע AB. קטע AB. לקטע AB. אני בוחר כיוון חיובי של הציר כלפי מטה, כדי שהתאוצה תהיה חיובית, ונקודה התחלתית פה בנקודה A. אז בקטע AB, מה אני יודע על קטע AB? בעצם אני יודע דבר כזה, שהגובה הסופי של קטע AB זה גובה H. H שווה. מיקום התחלתי שווה ל-0, כי ככה בחרתי את הציר, נקודת ההתחלה. מהירות התחלתית שווה ל-0 לפי נתוני השאלה, אז מה שנשאר לי זה רק GT בריבוע חלקי 2, כאשר T זה הזמן שגוף עובר את הקטע AB. אני אכתוב כאן זמן T. הלאה. עכשיו החלק המעניין. כרגע אני לוקח חלק לא BC אלא AC. AC. מנקודה A עד לנקודה C. בחלק AC, מהו המרחק שעובר את האבן? כרגע זה H ועוד דלתא Y, איך שאני סימנתי אותו. H ועוד דלתא Y. שווה, שוב, מיקום התחלתי שווה ל-0 כי אני מתחיל מנקודה A, מהירות התחלתית גם שווה ל-0 לפי נתוני השאלה, אז זה שווה ל-G, הזמן הוא לא זמן T, אלא T ועוד תוספת, 0.1 שניות, כל זה בריבוע חלקי 2. בשתי משוואות האלה, קודם כל אני בודק, בשתי משוואות האלה כמה נעלמים יש לי, h לא ידוע, נעלם, t לא ידוע, נעלם, g ידוע, h כבר ברשימת נעלמים, delta y ידוע, t ברשימת הנעלמים, הכל בסדר. כלומר, יש לי מערכת של שתי משוואות ושני נעלמים, המערכת כזאת ניתן לפתור. אז מה שנשאר לי זה לעשות מתמטיקה. כרגע אני מחסיר ממשוואה שנייה, אני מחסיר את המשוואה הראשונה. אז איך מחסירים משוואה ממשוואה? אגף שמאלי. אגף שמאלי פחות אגף שמאלי, וזה שווה לאגף, בואו נעשה איזשהו צבע אחר, אגף ימני פחות אגף ימני. אז אם אני מבצע את החיסור, מה נשאר לי בצד שמאל? בצד שמאל h פלוס דלתא y מינוס h נשאר לי רק דלתא y, שווה. באגף השמאלי אני מוציא g חלקי 2 כגורם משותף, g חלקי 2 כגורם משותף, ובתוך סוגריים נשאר לי ככה, t ועוד 0.1 כל זה בריבוע מינוס t בריבוע. כן. לפי נוסחאות של כפל מקוצר אני יכול להשמיט את הסוגריים, אני מציב את המספרים. דלתא y לפי נתוני השאלה זה 1. 0.5 שווה g חלקי 2, תאוצה של נפילה חופשית 10, חלקי 2 זה 5, כאן בסוגריים. מתחיל להשמיד סוגריים לפי כפל מקוצר, זה t בריבוע ועוד 2t כפול 0.1 ועוד 0.1 בריבוע, כל זה מינוס t בריבוע. t בריבוע וt בריבוע מתבטל, זה לא מצטמצם, זה מתבטל. ומינוס t בריבוע, ואז נשאר לי דבר כזה, 1.05 שווה ל-5 בתוך סוגריים, 2 כפול 0.1 זה 0.2t,
פלוס 0.01, 0.1 בריבוע. כרגע אני לוקח את זה, את המשוואה הזאת, ואני אעביר אותה למסך נוסף. ממשיכים מתמטיקה. מפה פותח סוגריים, 1.05 שווה 5 כפול 0.2 זה 1 כפול t, או פשוט t, ועוד 5 כפול 0.01 זה 0.05. מעביר אגף ומקבל ש1 שווה ל-t, או פשוט t שווה 1 שנייה. מה זה t? ה-t שלנו זה הזמן שגוף עובר את הגובה h. אז בעצם מה יש לי? יש לי משוואה של קטע AB. אני עוד פעם מעתיק את המשוואה של קטע AB. בקטע AB אנחנו כתבנו ש-H שווה ל-GT בריבוע חלקי 2. ו-T אנחנו כרגע מצאנו, אז מה שנשאר זה להציב. H, מה שאנחנו צריכים למצוא, שווה G חלקי 2 זה 5, כפול 1 הזמן הזה מה שמצאנו בריבוע, ואז גובה H שאנחנו מחפשים שווה ל-5 מטר. עד כאן פתרון של התרגיל.